ערב טוב קהל נחמד. אנו מאוד נרגשים ורוצים להתחיל במופע. נבקש לכבד את המעמד ולכבוד את הטלפונים. תודה. תודה רבה ללהקה שלנו, אלון דגן על התופים, גבי פלמן על הגיטרה, דניאל פינקלשטיין על הגיטרה ואייל ביצ'ונסקי על הקלידים. ערב טוב לקהל הנכבד! ברוכים הבאים וברוכות הבאות לערב שכולו שלנו, הבוגרים הראשונים והבוגרות הראשונות של בית ספר יעל רום! מחיאות כפיים למחזור החלוצים של בית הספר! אתה קולט איך עברו להם 6 שנים כזה מהר? לא להאמין. לפני 6 שנים היינו רק 2 כיתות בבית הספר. מהיום הראשון ליוו אותנו נורית ומיכל. האמת? אני מתרגש. אז ברוכים הבאים צוות יעל רום היקר! וערב טוב להורים שלנו! תודה רבה על כל מה שעשיתם למעננו. וערב טוב לנו, הבוגרים והבוגרות! וכמו בכל טקס רשמי, יש גם כמה אנשים מכובדים וחשובים שרוצים לברך אותנו. אז מי המכובד הראשון? אני מתכבדת להזמין את ראש העיר, מר אבי גרובר, לשאת את דברו. ערב טוב לצוות בית הספר, למורות, למורים, לכם הורים יקרים, וערב טוב בוגרי מחזור א' של בית ספר יעל רום. וואו. אני אומר את המילים האלה ואני מודה שאני ממש מתרגש ואני קצת מנסה עם עצמי להסדיר את הנשימה. זה ממש לא טקס סיום של בית ספר יסודי ברמת השרון. לא יודע אם הם מקשיבים שם מאחורה. אתם הבוגרות והבוגרים של המחזור הראשון של בית ספר חדש ברמת השרון. להיות ראשון זאת אחריות גדולה, ואף אחד לא יוכל לקחת מכם את הטייטל של הראשונים. אני יודע שעברתם כאן דרך ארוכה ולא פשוטה, אבל אני גם יודע שאת הדרך הזו עשיתם בידיים מעולות, שצוות חינוכי מחויב ומקצועי שאהב אתכם ואת בית הספר מאוד. בית הספר גדל יחד איתכם,
ואני ממש מצטער שלא זכיתם ליהנות ממבנה הקבע שאנחנו עמלים על סיום בנייתו בימים אלה. כמו בהרבה דברים חלוציים בתולדות המדינה שלנו, החלוצים פיצו בהרבה רוח על החומר. לא אוכל להחזיר לכם הכל או על הכל, אבל אני רוצה להגיד קודם כל לכם הבוגרות והבוגרים תודה. אתם המובילים, ובזכותכם רמת השרון כולה נהנית מחינוך טוב ואיכותי יותר. אתם מסיימים השבוע כיתה ו', זה בדיוק בחצי הדרך. אתם עוד לא לגמרי בוגרים, אבל גם לא קטנטנים. לרוב הילדים כאן עוד הספקתי להקריא סיפור כשהייתם בגן חובה, והנה אתם כבר מסיימים יסודי ועולים לחטיבה. הגעתם לכאן קטנטנים ומבוישים, ועכשיו אתם עומדים בפנינו, חלקכם מתחיל להתקרב לגובה שלנו, אתם מנחים את הטקס, קמתם להקה, מתמודדים עם מגוון של בעיות ואתגרים בעצמכם, וגם יש לכם כבר לא מעט מה להגיד על מה שקורה סביבכם, וזה מקסים בעיניי. בשנה הבאה תלמדו באחת מהחטיבות שלנו, ואני רוצה לתת לכם טיפ קטן. תבואו עם ראש פתוח ורצון להתנסות במגוון התחומים שהחטיבות ואחרי זה התיכונים יציעו לכם, והמגוון שם הוא אדיר. בגיל שלכם חשבתי אולי להיות וטרינר או מקסימום עורך דין כמו האמא שלי. אבל ככל שהתבגרתי הבנתי שאותי הכי מעניין לעשות למען החברה כולה. להילחם למען הדברים שאני מאמין בהם ולשנות את העולם סביבי כמיטב יכולתי. אני מאמין שגם רובכם עוד לא החלטתם מה תעשו כשתהיו גדולים. זה בסדר גמור. תתאמו ותתנסו במגוון המקצועות שהמערכת שלנו תציע לכם, וככה תדעו מה הכי יעניין אתכם. כי אם לא תנסו, איך תוכלו לדעת מה אתם באמת אוהבים ומה באמת מעניין אתכם או אתכן. ועוד טיפ קטן, אתם יכולים הרבה יותר ממה שנדמה לכם. אני הייתי הילד הכי ביישן בכיתה, אבל כשהתבגרתי למדתי להתמודד עם זה, והנה אני פה מדבר מולכם. ככל שתגדלו, אתם תפתיעו גם את עצמכם לא פעם ביכולת שלכם להתמודד מול הפחדים והקשיים שלכם. אנחנו וגם ההורים שלכם פה כדי ללוות אתכם בתהליך הזה, וככל שתעיזו לנסות, כך תגיעו רחוק יותר. אני רוצה גם לומר דבר קצת הפוך. אתם הולכים לקראת שנים מאתגרות יותר. הלימודים קשים יותר וידרשו מכם יותר. אבל עדיין תזכרו שאתם רק בני 12, יש לכם חיים שלמים לטעות וחיים שלמים לתקן. מותר לכם להיות עדיין גם ילדים. הרבה מהשינוי שעברתם בשש השנים שלכם פה ביעל רום, שייך למורות ולמורים שלכם ולצוות בית הספר, הפדגוגי והמנהלי, המסורים שליוו איתכם פה בניצוחה של המנהלת מיכל גטניו. להיות אנשי חינוך זו שליחות. בנוסף לחבלי הלידה של בית הספר הפרטי שלכם בשש השנים האלה, אתן המורות, אני אומר את זה לרוב, המורות זה הרוב, אז אני אדבר בלשון נקבה, עברתן קורונה, מבצעים צבאיים, שביתות ונראה שמה לא. למדתם ללמד מרחוק ואז מקרוב שוב. העולם השתנה ואתן הייתם בחזית וצלחתם את כל האתגרים. אני עומד כאן לפניכם מורות ומורים אהובים ואני רוצה לומר תודה. תודה על הכל, ואני חושב שאנחנו צריכים כחברה לחבק אתכן על האהבה והנכונות שלכן. ועוד קצת. תודה לאגף החינוך בהובלת הגברת שלומית שפיגלבלט ולפיקוח של משרד החינוך על התוויית החזון החינוכי וניהול מערכת החינוך הרמת שרונית להצלחות והישגים מדהימים בתקופה לא פשוטה. שבוע שעבר שוב התפרסמו תוצאות הבגרות ורמת השרון ממשיכה להוביל ואין גאווה גדולה מזו. ותודה לכם ההורים, ושוב ממני גם סליחה. אתם שותפים מלאים לעשייה כולה, גם בציונים ובהצלחות הפרטיות של הילדים שלכם, ופה ביעל רום המשפט הזה מקבל מבחינתי משמעות מיוחדת. עזרתם לנו מאוד לאשר ולהקים את בית הספר הזה. במקום שהילדים ילמדו בבתי ספר עם 800 ו-700 ילדים, היום הם בבתי ספר של 400 עד 500 ילדים, וזה הבדל משמעותי. שוב תודה ושוב סליחה. תודה מיוחדת להנהגת ההורים בראשות ימית טל קרמר על כל העשייה שלכם למען בית הספר ולמען הילדים. אתם פועלים באהבה גדולה מכל הלב. כמות השיחות שלנו זה, אשתי לא מעיזה לצעוק עליי ככה, אבל זו המטרה הכי נכונה בעולם. וחזרה אליכם בוגרות ובוגרים, תהנו מהחופש, ניפגש ממש עוד מעט בחטיבה, שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך הדרך.
תודה רבה לראש העיר מר אבי גרובר. ואני רוצה להזמין את הנואמת הבאה. היא מקבלת אותנו כל בוקר. יש לה דלת פתוחה בפנינו בכל רגע ושעה. היא מכירה כל אחד ואחד מאיתנו ולא רק בשם. בבית ספר היא נראית בכל מקום. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבדת להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת מיכל גטניו, לשאת את דברה. טוב, אני ממש מתרגשת. חייבת להגיד שאני לא רואה אף אחד, הפנס בדיוק בעיניים. טוב, אני גם מסדירה נשימות. ערב טוב, בוגרי ובוגרות מחזור א', העיקרות והעיקרים, כבוד ראש העיר מר אבי גרובר, מנהלת מחלקת בתי ספר יסודיים הגברת מיכל פלהיימר, צוות יקר, הורים, אורחים יקרים, נכבדיי כולם. ברשותכם אפנה בראשית דבריי לבוגרינו. זוכרת אני את המפגש הראשון שלנו יחד לפני כ6 שנים. 68 ילדים רכים בשנים, לבושים בחולצות לבנות, שעל גביהם ילקוט גדול, מלווים בהוריהם, נכנסים בהתרגשות רבה בשערי בית הספר, ואני, בפעם הראשונה כמנהלת בית ספר, התרגשתי לראותכם, ומיד ידעתי שאתם במיוחד, כמחזור ראשון של בית הספר, תיכנסו לי ללב. מאותו מפגש ראשון יצאנו יחד למסע. מסע ארוך שלווה ברגעי שמחה, למידה, יצירה, צמיחה, ואף ברגעי קושי ואכזבות. הייתם שותפים לבחירת שם בית הספר, לבחירת הלוגו שלנו, לצמיחה שלנו, לשינוי העולמי בצורת מגפה שדרשה מאיתנו, לחשוב אחרת ולמצוא דרכים יצירתיות, איך לשמור על קשר גם כשלא היה פשוט. הייתם שותפים לבניית בית הספר החדש שלנו, למרות שלא זכיתם ללמוד בו, אבל אתם שם בכל הזדמנות. עברנו ביחד מסע בו למדתם ורכשתם את הרגלי הלמידה הבסיסיים שישמשו אתכם כלומדים ולומדות, בוגרים ובוגרות. מסע בו פיתחתם וטיפחתם את הכישורים החברתיים שלכם ואת מיומנויות התקשורת עם צעירים ומבוגרים. כאן הרגשתם שייכים ומשמעותיים, כאן היה לכם ויש לכם בית. כולי תקווה כי במהלך חייכם הבוגרים, בהם תמצאו עצמכם עומדים בפני צמתים משמעותיים, תיזכרו בידע ובמיומנויות ובערכים אותם למדתם לאורך המסע שלכם בבית הספר. כולי תקווה כי ההתנסויות הערכיות העמוקות, אותן חוויתם בבית הספר, תעשינה אתכם חזקים וחזקות יותר, נוטים חסד יותר, מסוגלים ומסוגלות לחשוב, ללמוד ולאהוב יותר. מאחלת אני לכם ולכן עתיד טוב, בו תממשו את יכולתכם, תספגו חוויות ולעולם לא תסתפקו בפחות ממה שאתם ואתן מסוגלים ומסוגלות לעשות. ועכשיו אעבור לתודות. בראש ובראשונה אני רוצה להודות לצוות הנפלא שלי של בית הספר, יעל רום, מחיאות כפיים. מלאכת החינוך וההוראה מלאכת קודש היא. הערב הוא אחד מאותם רגעים בו לחלוכית מכסה גם את עינינו מעוצמת הפרידה ומגודלה של הגאווה. הערכה שלוחה לכל אחד ואחת מכם, אורית סגניתי, שותפתי להובלת בית הספר מיומו הראשון, קרן, היועצת המסורה שלנו, מחנכות ומחנכים, צוות המורים המקצועיים, צוות טיפולי, סייעות וסייעים, מזכירות יקרות, אב הבית והמאבטחים המקסימים שלנו. תודה לכם על העשייה הברוכה היומיומית, על הדאגה לראות כל תלמידה ותלמיד, על הגמישות והאכפתיות האינסופית שאתם מגלים, על העבודה המסורה גם ברגעי קושי. כל אחד מכם השאיר את חותמו האישי בתחומי דעת שונים בעשייה חינוכית על תלמידינו הבוגרים. אני מודה להורי השכבה על עשייה חינוכית משותפת ופורה. תודה מיוחדת להורי ההנהגה וליורים יוריות שליוו אותנו ותמכו בנו מיומנו הראשון, ליה הילר. אנחנו פה צריכים קצת סבלנות, בואו ניתן רגע לילדים לרדת, דקה. אמא ובן. יופי. יעל נאמן,
שימו לב, תאומים, כולם תאומים. ויבי רכניץ. יונתן? זהו, ירד? אוקיי. אתה צריך את הזר, אוקיי. ואיתי קפלינסקי, שבעצם מהם אנחנו נפרדים היום. גם מליה, גם מיעל, גם מביבי וגם מאיתי אנחנו נפרדים. לימור דוידסון וימית טל קרמר, שממשיכות לצעוד איתנו גם בשנים הבאות. תודה לכולכם על שותפות אמיתית, על נתינה מכל הלב ועל החשיבה המשותפת בהובלת הקהילה. אני מודה לראש העירייה מר אבי גרובר, לאגף החינוך ולמפקח בית הספר מר משה עיני על שיתוף הפעולה, האמון, הליווי והתמיכה. תודה ענקית לאפרת גריידי, הרכזת החברתית שלנו, על הבימוי, ההפקה והכנת הערב המקסים שהולך להיות לנו היום, ותהיה לכם הפתעה היום, זה באמת הולך להיות ערב מהמם. תודה לצבי מחנך ו2 על הכנת הטקס הרשמי ולכל מי שעזר במהלך ההכנות. ורגע לפני סיום, רגע, הילדים מחלקים עוד. אדם, אתה מוצא? אולי מאחורי הקלעים, אדם. מאחורי הקלעים. אוקיי. ורגע לפני סיום, רוצה לברך את הבוגרים שלנו בהצלחה גדולה. זכרו כי שערי בית ספרנו תמיד פתוחים עבורכם. מחזור א', בית הספר יעל רום, מאמינה בכם ובכן, צאו בגאווה לדרככם החדשה, אוהבת וכבר מתגעגעת. שיהיה ערב מהנה לכולם. תודה רבה למנת מיכל! אני מתכבד להזמין את יושבת ראש הנהגת ההורים גברת ימית טל קרמר, אמא של אלון מכיתה ו2, לשאת את דבריה. בהתרגשות ובזכות גדולה אני עומדת כאן היום לברך אתכם על סיום לימודכם בבית הספר היסודי, מחזור א' של יעל רום. מיכל, קרן, המחנכים צבי ועוז, מחנכות העבר, אורית, שיראל, גלית ואפרת, הילדים בדרך אליכם עם מתנות הוקרה מאיתנו. This is the time. מר אבי גרובר, מיכל פלהיימר, מורים וצוות בעבר ובהווה, הורים, אורחים ותלמידים, כולכם הייתם חלק בסיפור שלנו שהחל לפני 6 שנים, הסיפור של יעל רום. כאילו זה היה אתמול שנכנסנו בשערי בית הספר למבנה חדש ומתוק, מריח מצבע טרי, 2 כיתות עם המון חלומות. נרגשים ומצפים לחוויה מסעירה, והוא היא הייתה סוערת. היום אנו עומדים כאן ושמחים מאוד להודות. ראשית, למיכל האהובה. תמיד קיבלת את פנינו בשער, עבדת ללא לאות, בשעות לא שעות, לילות כימים, עבור הילדים וההורים, תמיד זמינה. במשרד שלך תמיד קיבלת, בעיניים מחייכות, בחיוך מרגיע ובחיבוק חם,
כל ילד וילדה, והיית אוזן קשבת. על אף ילד לא מוותרת. היום את גאה לראות אותם כבר ילדים גדולים, הראשונים שמסיימים. מורים אהובים וכלל צוות בית הספר, אנחנו רוצים להודות לכם היום שהייתם לילדים ולנו צוות יוצא מן הכלל. תודה שהענקתם לילדים בסיס איתן ממנו יוכלו לצמוח, אוזן קשבת, את התיווך שכולנו היינו זקוקים לו בכל התלאות של השנים האחרונות. תודה על החום, האכפתיות והדאגה. תודה שגדלתם איתנו והייתם לנו משפחה. תודה שנתתם בהם סקרנות, הקניתם ערכים, בזכותכם הם היו בטוחים ומאושרים. תמיד אמרתי שמיכל והצוות הן קוסמות וקוסמים שמפזרים את אבקת הקסמים שלהם, וכך גם בלי מבנה קבע. עם הרבה יצירתיות ומחשבה, הפכו את בית הספר הזה למוסד החינוכי הכי נחשב, למקור לגאווה. והנה הרגע לומר תודה מיוחדת במינה למחנכי השכבה, עוז וצבי הנפלאים. תודה שהייתם כאן בשבילם, על האכפתיות והמסירות, על האוזן הקשובה, על ההכנה המורכבת לחטיבה. צבי, תודה על השעות הארוכות בפרטני, על הסיכומים המפורטים להורים, ההגיגים והשירים. תודה שדאגת, תודה שלא ויתרת. עוז, בשקט, ברוגע ובחוכמה לימדת את ילדינו, אפשרת לכל אחד ואחת להשמיע את קולו ואת קולה, להרגיש משמעותיים, והכל באהבה גדולה. היום אנחנו... מגיע להם! היום אנחנו מודות ומודים לכם מקרב לב שנתתם להם ולנו בית אוהב. ולכם ההורים, השותפים לדרך. זאת לא הייתה חוויה רגילה של בית ספר יסודי. זכינו לבחור את שם בית הספר ואת הסמל, ותודה על כך לבת עמי. הדרך... מגיע. הדרך הייתה קשה ורצופה מהמורות. ישיבות במועצה בחולצות סגולות, ספירת קולות, פוסטים בפייסבוק, הפגנות בכיכר ושלטים במרפסות. איתי, ליה, יעל ולימור, תודה על פועלכם, על יכולת ההשפעה. אין ספק שהשארתם את חותמכם. תודה לכם על ההשקעה העצומה. תודה לחברות הוועד לאורך השנים, ותודה לכם ההורים, על שיתוף הפעולה, על העשייה המרובה. כל אחת ואחת מכן תרם ותרמה בדרכה. היום תמה לה תקופה ארוכת שנים, וזה הזמן להפנים שמהבוגרים של בית הספר הם שוב יהיו הצעירים. ילדינו גדלו במהרה, והיום נאחל לכם בגאווה גדולה נחת והגשמה, כי לכל סוף יש תמיד התחלה חדשה. בוגרים אהובים, כבר בכיתה א' הייתם הבוגרים של בית הספר, ומתוך המעמד המחייב קיבלתם שנתון אחר שנתון באהבה, חיבקתם את המצטרפים החדשים בכל שנה, זכיתם ללוות אחים וחברים והייתם להם דוגמה. ילדים אהובים, הסתכלו רגע לכל הצדדים. לידכם יושבים החברים שבילו איתכם ימים רבים, שרק הם כמוכם יודעים מה אתם מרגישים, שכמוכם מתרגשים איך תראה השנה הבאה אחרי שנפרדים. קחו איתכם את החוויות הטובות, את הרגעים היפים, הזיכרונות, את התקוות, החברויות שנוצרו, את הביחד הזה שיש לכם, שאנחנו מקווים שישאר לתמיד. כי בעוד כמה שנים כל אחד מכם ייזכר במישהו אחד מיוחד מהכיתה או השכבה, וכשתיפגשו שוב במקרה בעתיד, יהיו לכם זיכרונות משותפים שרק אתם עליהם תוכלו להעיד. אנו מאחלים לכם דרך צלחה, מעניינת ומספקת, מלאה חיוכים וחוויות. אנו תמיד נעמוד לצמחתכם, גאים בכל מה שתעשו, בכל דרך שתבחרו. אוהבים אתכם מאוד, ההורים. תודה רבה ליושבת ראש הנהגת ההורים, גברת ימית קרמר. ונעבור לטקס העברת הדגלים. מה זה טקס העברת הדגלים?
תכף תראי, אני מזמינה את נציגי הבוגרים של מחזור א' להביא את דגל בית הספר לנציגי תלמידי מחזור ב'. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין לבמה את מחנכי השכבה עוז טבול, מחנך כיתה מב"חת. וצבי טוקר, מחנך כיתה מב"חת. אורחים נכבדים, בוגרים ובוגרות. סיפורו של בית הספר יעל רום מתחיל בצעד הראשון שלכם בבית הספר. הייתם כחלוצים במקום לא נודע. צעד זה החל מסע קסום בן 6 שנים. בתחילה 2 כיתות בלבד, ומשנה לשנה הייתם הראשונים לפתוח עוד שכבה חדשה בבית ספרנו הצומח. המסע לא היה קל. מעבר לקשיי הדרך הרגילים, עמדו במשעול גם מכשולי ענק בדמות משבר רפואי עולמי, מבצעים צבאיים בגבולנו ושביתות להשגת מטרות שונות. אך אתם צלחתם את הכל והמשכתם לצעוד בדרך תוך מבט אל עבר האופק. אנו, המחנכים, צעדנו עמכם לאורך כל הדרך ביחד עם צוות בית הספר כולו על מגוון תפקידיו. בכל שנה צברתם חוויות חדשות, טיולים, מסיבות, פעילויות, חגים, הופעות, טקסים, תחרויות ועוד. כך הוספתם אל האלבום השכבתי עוד ועוד תמונות. משנה לשנה נפרדתם מחברים ותיקים וזכיתם להכיר חברים חדשים. בעוד כמה ימים יסתיים המסע שלכם בבית ספרנו ויחל מסע חדש. בית הספר יעל רום יהפוך לזיכרון מתוק. אתם תצאו באותו השער ממנו נכנסתם, אך בצעד גדול יותר. ילקוטכם לא יהיה ריק, הוא יהיה עמוס בערכים, הוא יהיה עמוס במיומנויות, בידע שלמדתם וצברתם במהלך השנים הללו בבית הספר. לחלוקת ספר התנ"ך לבוגרים, שי אגף החינוך וספרי המחזור, אנו מתכבדים להזמין לבמה את ראש העיר מר אבי גרובר, את מנהלת אגף החינוך הגברת שלומית שפיגלבלט, את מנהלת מחלקת בתי הספר היסודיים הגברת מיכל פלהיימר, את מנהלת בית הספר הגברת מיכל גטניו ואת סגניתה הגברת אורית רצון, ואת יושבת ראש הנהגת ההורים ונציגת הורי השכבה הגברת ימית אלקרמר. אני מזמין לבמה את המורות שיראל פרץ וגלית נתן סגל שחינכו בעבר את כיתה ו'1. תלמידי ותלמידות הכיתה יעלו על פי הסדר. אבנר שי, אלמוג דניאל שחר, שונסקי אייל, בן עמי דן, בקר שי, ברטל ענת, בר לוי עומר, ברנוף וייסמן הינה, דלח אריאל,
הירשברג נעמי, הרכבי מאיה, ארנס עומר, וילדר רום, חיימוביץ' שירה, יודקוביץ' ניתאי, יפה תמיר, כץ שירה, לוי פלג, ראוטנר איילה, מוסיו ברום, מלמד ג'וי, מרש כרמל, משרקי בנימין, איילה נחמני, עוזרי שחר, באר גיא, פירס חלמה, קול חלמה, גיא יעל, קסטד מבורי מיכאל, טכנית יונתן, ואחרונה חביבה שירה שוסטר. שירה מאחור את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת, מה שהוא לך יאמר לך החסר. לי להתכוון לעצמך ללכת, כל החישובים ייגמרו מעליהם, כמו העץ שקם לתחייה מן השלכת, משהו בך יאמר לך המשך ישר. אני מזמין את המורה אפרת גריידי, חניכת הכיתה בעבר. כעת ילדי כיתה ו'2 לעלות על פי הסדר. יעלו ויבואו. עברוני נויה. אלקלעי אביתר. מוסקילה מיה. ליצונסקי יותם. בן עשה תמר. בן עטיה מאיה. בר ליאור. בר מילי, בר שלמה אור, גבאי אגם, לוסקה יובל, מושר ענבר, גרינברג אילי, דגן אלון, דודי שחר, דקל אלמתן, ורנר בן, טורנובסקי נועם, לוקאץ' עידן, מוזס שני, מיטל אדם, ספניאל גוני, סקולסקי נועם, פינקו שירה, פינקשטיין דניאל, חלמן גבי גבריאל, רימור עמית, ינה נוגה,
פינסקי דניאל, קרמר אלון, גרינברג זוהר, אני מתכבד להזמין את הלהקה שלנו, יותם ביצ'ונסקי על התופים, גבי פלמן על הגיטרה, דניאל פינקלשטיין על גיטרה חשמלית, לאה בוסקילה על זמרת, ואייל ביצ'ונסקי על הקלידים. תודה רבה ללהקה שלנו. קהל נכבד, אנחנו הולכים הפסקה של 2 דקות לצורך התארגנות לקראת החלק האומנותי. אנא יישארו באולם.
תודה ליותם בכיתה ו'2 על הכנת הסרטון, מחיאות כפיים ליותם. ואנחנו עוד מעט נתחיל במופע. שלום ילדים, אנחנו שמחים שבאתם. עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמהות, אנחנו נתחיל עוד מעט. אבל לפני זה תגידו לי, איך שיר נולד? איך שיר נולד? כמו הצחוק זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד? כמו תינוק בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. מחבר 3 מילים, מחמם על אש קטנה ורץ מהר להביא בצל מהשכנה. מוסיף 2 חרוסים, קצת פלפל, קצת מלח, מערבב 3 כבשים וזורק קובייה שקט. חשוב מלחקר בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. כשנסענו העירה לבקר את דוד אפרים, ראינו המון חנויות של נעליים, וחשבתי אם פתאום יחליטו הנעליים לצאת מהזכוכית ולחפש להן רגליים, יהיה פה שמח. כשנסענו העירה לבקר את דוד אפרים, ראינו חנויות צעצועים בגבעתיים. שאלו אותי, מה אתה רוצה? אמרתי, אופניים. אמרו לי, בסדר, בשנה הבאה. כשנסענו העירה לבקר את דוד אפרים, עברנו על ידישים חורים בגרביים. היו לו פנים עצובות, נשען על מקל. אמא אמרה לי לא להסתכל, אבל הסתכלתי. כשנסענו העירה לבקר את דוד אפרים, זה היה בחורף לפני 2 מאז גדלתי, כבר יש לי אופניים. כמעט שכחתי שפעם הייתי בן 3.
רק האיש העני, עם החורים בגרביים, לא יוצא. אני אוהב שוקולד ועוגת גבינה ואמתיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהבת ים מהולדת, שקיות עם דברים טובים ואת השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים. אני אוהבת את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהבת גלים בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם האדומות. אני אוהבת אמא ואת הבגן ואת שולה הגננת ואת הדודה מרים. אני אוהבת סבא ואת סבתא, אני אוהבת אחותי, אבל הכי הכי הרבה אני אוהב אותי. אני אוהבת את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהבת גלים בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם האלומות. אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה ואמתיק וסוכריות ותות גינה. יש ילד שאבא שלו חולה, ויש ילדים שאבא שלהם רופא. יש ילד שאבא שלו עני, וילדים שהמקרר שלהם תמיד מלא. יש ילד שאבא שלו חייט, במעיל שלו לא תראו חורים. ויש ילדים שאבא שלהם ספר, והם תמיד נורא מסופרים. יש ילדים שאבא שלהם נהג, על יד הבית עומד להם אוטובוס. יש ילד שאבא שלו ראש העיר, והוא תמיד מדבר בנימוס. יש ילדים שהבאים שלהם חזקים. הרבה ילדים אומרים שהבאים שלהם גיבורים. יש ילדים עם אבא חלק, ויש ילדים עם הבאים דוקרים. יש ילדים שב8:30 הבאים שלהם יוצאים לעבודה וב5:30 חוזרים. יש הבאים שבקושי רואים, ואבא שלי יושב וכותב שירים. וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה. כשאת הילדה הכי יפה בגן. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי
הבשמה הכי יפה בגן, והכי יפה בגן, וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. לה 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 וכמה שמביטים בה יותר רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. אם במקרה אני פוגש מישהו שלא מבין אותי, או חושב שאני תינוק, אם במקרה אני פוגש מישהו כזה, אני תכף מספר לו על האיש הירוק. היה פעם, בעיר ירוקה, גר לו איש אחד, איש ירוק. האיש הירוק גר בבית ירוק, עם דלת ירוקה וחלונות ירוקים. הייתה לו אישה ירוקה, ושני ילדים ירוקים. ובלילות הוא היה ישן במיטה ירוקה שלו. וחולם חלומות ירוקים ירוקים. יום אחד קם האיש הירוק בבוקר ירוק, נעל נעליים ירוקות, לבש חולצה ירוקה ומכנסיים ירוקים. על ראשו חבש כובע ירוק ויצא החוצה. האיש הירוק נכנס לאוטו הירוק שלו ונסע בכביש הירוק במהירות ירוקה. מצד אחד של הכביש ראה איש ים ירוק, ומצד שני המון פרחים ירוקים. זה היה יום יפה, והאיש הירוק שמח, ושר שירים ירוקים, ועישן סיגר ירוקה, עם עשן ירוק. ואז ראה האיש הירוק שעל שפת הכביש עומד איש כחול. האיש הירוק עצר את האוטו הירוק שלו ושאל את האיש הכחול, Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't got nobody to listen. I love Avenida, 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 Avenida,
ישבנו על הדשא לבד. הוא אמר שאבא שלו גבוה, ואני אמרתי הוא גמד. אתמול רבתי עם גיורא, הילד של השכן. הוא אמר שיש אנשים על הירח, ואני אמרתי שאין. אתמול רבתי עם גיורא, ישבנו על הדשא לבד. הוא אמר שאבא שלו גבוה, ואני אמרתי הוא גמד. אתמול רבתי עם גיורא, הילד של השכן. הוא אמר שיש אנשים על הירח, ואני אמרתי שאין. אתמול רבתי עם גיורא, שיחקנו לנו בגן. הוא אמר שאלוהים בשמיים, ואני אמרתי זה ענן. אחר כך תפסתי נחש קטן, והוא אמר לי זולתה. אתמול רבנו אני וגיורא כמעט חצי שעה. אתמול רבתי עם גיורא, ישבנו על הדשא לבד. מי שמביט בי מאחור לא יודע מי אני. מי שמביט בי מאחור יכול בקלות לחשוב שאני זה לא אני. מי שמביט בי מאחור לא יכול לשאול אותי שאלות ששואלים מלפנים. מי שמביט בי מאחור לא יכול לצבות אותי כעל חיי מלפנים. יש בשכונה שלנו כמה אנשים שאין להם שום סיכוי לראות אותי בלפנים. מי שמביט בי מאחור לא יודע מי אני. עכשיו תקפו את התקליט ותהפכו לצד שני. כשיהיה גדול אהיה נגר ואבנה בתים אבל לא כלום. כשיהיה גדול אהיה זמר והשיר ששמח למי שעצוב.
כשיהיה גדול אהיה רופא שנותן זריקות לכל מי שכואב. כשיהיה גדול כשיהיה גדול אהיה צייר ואצייר עולם יפה יותר. כשיהיה גדול אהיה נגר ואבנה שולחן כיסא ופסנתר. כשיהיה גדול כשיהיה גדול אהיה מלאך ואשיט אוניות בלב ים גואל. כשיהיה גדול אחר כך נראה. כשיהיה גדול אהיה רופא שנותן זריקות לכל מי שכואב. כשיהיה גדול בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. יש שם בית גבוה גבוה, בלי חלונות עם 3 ארובות, ו30 מכונות יום ולילה עובדות, ו70 פועלים עם סינר וכפפות, מכינים שוקולד בכל עצמות. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם, לעשירים ולכולם, והריח בחינם, וכל האזרחים עוצרים ומריחים. עוצרים הילדים שרצים בשכונה, עוצר האוטובוס מעבר לפינה, החתולים מפסיקים לברוח מהכלבים, השוטרים עומדים ליד הגנבים, כולם מביטים אל הארובות, לאט לאט האף שלהם מתמלא בריח של שוקולד. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם, לעשירים ולכולם, והריח בחינם, וכל האזרחים עוצרים ומריחים. בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. כשאומרים צנון, מרגישים את הלשון. כשאומרים בצל, מקבלים תאבון. להגיד קולורבי זה כמו לשתוק. להגיד אפונה זה כמו לשתוק. כשאומרים תפוח, הפה נהיה נפוח. כשאומרים בדרוזיליה צריך לנוח.
כשאומרים לחם מרגישים בבית. כשאומרים אבטיח מרגישים קיץ. כשאומרים אשכולית זה סימן שאין מה להגיד. כשאומרים בננה מרגישים קטנים. כשאומרים ארטישוק כל הפנים מתקמטים. 3, 4. אבל הכי מצחיק זה להגיד ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור. גוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. גוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. ואין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור. וכל הספרים מסודרים על המדף כי אין מי שישמע סיפור. מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. נדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים. אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. לא נעים לראות גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גן סגור. כשאני לא מצליח להירדם, המחשבות יוצאות ונכנסות. אני יושב על המיטה שלי וסופר כבשים, ולפעמים גם כבשות. העדר עובר מעל הראשי ונעלם מאחורי הגב. וכל כבש שעובר דומה בדיוק לכבש שעבר פה לפניו. כבש ראשון וכבש שני, כבש שלישי ורביעי.
כדורים של צמר, כולם דומים. מגיעים כבש שמיני וכבש תשיעי. אך כשמגיע הכבש ה-16, אני יודע שהוא יעצור ויסתובב לי בחדר. ואני מבין שהכבש הזה יישאר, ואין לו עניין להמשיך עם העדר. אני לוחש לו. נו כבש, תזוז, תן פעם אחת לספור את כולם. אבל הוא לא זז, והכבש ה-16 הוא בדרך כלל הכבש שאיתו אני נרדם. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על החוף, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר צרצורו שם, לילה טוב. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על החוף, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר צרצורו שם, לילה טוב. יונתן גפן, משורר, סופר, פזמונאי, סאטיריקן, מחזאי, מתרגם, אחד מחשובי היוצרים בתרבות הישראלית, שבשנת 1972 החל לכתוב טור בעיתון מעריב. גפן היה אחד הפזמונאים הבולטים במוזיקה הישראלית, וכתב שירים עבור עין קיינשטיין, שלום חנוך, יהודה פוליקר, יוני רכטר, יצחק קלפטר, מתי כספי ורבים אחרים. לצד כתיבה למבוגרים, הרבה גפן בכתיבת שירי ילדים, ויצירתו הבולטת בתחום זה היא הכבש ה-16, ספר שפורסם ב-1978, ובאותה שנה שיריו הולחנו על ידי יוני רכטר והוקלטו לאלבום הילדים המיתולוגי. כשהתבשרנו בתחילת השנה שמופע סוף השנה שלנו יהיה הכבש ה-16, בעוד צמחנו והתחלנו לפזז לשירי הכבש ה-16 בזמן החזרות. ואז כמה חודשים מאוחר יותר הודיעו בחדשות שיונתן גפן הלך לעולמו, מה שהוסיף למופע שלנו מימד נוסף עם היותר שצורותיו נגעו לליבם של מבוגרים וילדים כאחד. מקווים שנהנתם, ועכשיו נזמין את עדי השכבה ולשירים באחרון של הערב. קבלו אותם. קבלו את השכבה בשיר הסיום שלהם, מחיאות כפיים. קבלו את עידן רב-רב, מחיאות כפיים. כבו את האורות, כן זהו סוף הסרט, פזרו את השורות, כל הצמים נגוזו, כך גם החלום, נצא אל תוך הלילה, לקבל את פני היום, ולומר שלום, לומר שלום, לומר שלום. קבל את הגיטרה, תנעל את הפלוטים, כסר את הפיאנו, אנחנו מסתלקים, הקצב של הממבו, זה קצת דומה לסמבה, אבל אז את הבן אדם, ממבו לא גילה,
עולה, כולל עולה. כבר הולכים הביתה, רק עוד שיט בינתיים. מה נאמר עד יום שעלה, היה כדאי. איי, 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 איי. איי, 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 היה כדאי. איי, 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 איי. אל תעציף ידיים, מה שעבר עבר. תיקחו אותי כשרני, לא רואה תקווה. עד שאני נורמלי, יש לי שום מילה טובה, אם גם עצובה. לאהבה, לאהבה. כבר הולכים הביתה, רק עוד שיט בינתיים. מה נאמר עד יום שעלה, היה כדאי. איי, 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 איי. אפרת גריידי. תודה רבה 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 על המופע המדהים של השכבה הזאת. בואו ילדים, בואו. מגיע להם חיפות, כפיים סוערות, הם עובדים נורא נורא קשה. גם אפרת. צאו, תתפזרו על הבמה. מה לקחתם את הדברים? מחיאות כפיים לשכבה. תודה רבה לכולם, תודה שבאתם.